אז עכשיו רציתי לדעת מה שמך ומה שם המשפחה. רחל, משפחה נוח. נוח. ומאיפה עליתם לארץ? בסלמניה עלינו לארץ. ואת נולדת בסלמניה? לא, אני נולדתי בקויסנג'אק. כן. מה ההבדל בין סלמניה לקויסנג'אק? יש הבדל? יש הבדל של דיבור. אותו דבר לא היו מדברים גם. אהה. שפה שלנו לא היו מדברים אותו דבר. מה זה שפה שלנו? איך קוראים לה? כן. איך קוראים לשפה שלנו? קורדי. קורדי? כן. קרמנג'י? קרמנג'י זה של מוסלמים. כן. אז מה זה שלנו? שלנו. שפה של ארמית, אמרתי לך. שפה של ארמית. כן. יופי. אז למה החליטו לקרוא לארמית כן. קורדית? זה קורדית. לא נכון. כן. איפה הבעיה? שואל למה קראו לשפה ארמית? מה שאתם דיברתם ארמית? קורדי. למה קוראים לזה קורדית? זה לא קורדית, זה ארמית. כן, נכון. למה קוראים לזה קורדית? לא אמרו ארמית, אמרו קורדים מדברים. שמה קראתם לשפה קורדית? כן. של היהודים? כן. השפה של היהודים הייתה קורדית? כן. או לישן נושן? לא, אנחנו לא היינו אומרים לישן נושן. כן. מה זה לישן אולי? לישן אולי זה מה שאנחנו מדברים בארמית. מה? ארמית? כן. אז למה קורדית? אבל היינו בקורדיסטן, נכון? נכון. אז היו אומרים קורדי, כן. אבל קורדי זה קרמנג'י. קרמנג'י של מוסלמים. נכון. ושלנו איך קוראים לזה? קורדי אולי. לישנת אולי. לישנת אולי, יפה. לישנת אולי. יותר נכון. כן. שמה נכון. אבל פה הגעתם לארץ, קראו לזה כבר, לגב לארמי שאתם מדברים, קראו לזה קורדית. כן. ויכול בארץ, זה ספק קורדית. כן, שאלו אותנו, אתם אנחנו אמרנו, אנחנו קורדים. כן. עד עכשיו אומרים אנחנו קורדים. נכון. אבל אתם אולי, למה אני... אולי, בטח. איך אולי נהיו קורדאי? אני ככה היו אומרים, אני לא יודע. מי החליט שצריך להגיד כאן? אלוהים יודע, מי החליט. אלוהים יודע. הבנתי. כן, זה מעניין.